אז מה נשמע חברים? כאן דאט גיא בסרטון חדש, אבל לפני שנתחיל את הסרטון אני רוצה להגיד לכם קודם כל תודה רבה על התמיכה בזמן האחרון. הערוץ גדל ממש ואני מקווה שזה ימשיך ככה, ואם אתם רוצים להמשיך לעזור לי תלחצו על הלייק, תעשו סאב ותלחצו על הפעמון. אז כן, היום אנחנו הולכים לדבר על סקין חדש של מייק, מפה חדשה לשואודאון ו4 ברולרים חדשים חברים. כל הדברים האלה נמצאו בקבצי המשחק חברים, אז רוב הסיכויים שהם כן ייכנסו למשחק. אז כן חברים, הודלף סקין חדש של דינו מייק שנקרא ספייסי מייק, בעצם מייק החריף. הסקין הופך למייק לטבח ואת הדינמיט שלו לפלפלים, והתרמיל על הגב שלו הופך לסיר בישול שגם ממש מגניב. במקום לזרוק חבית, מייק בסופר שלו זורק סיר בישול שמתפוצץ. ועכשיו אשים על המסך הגיימפליי עם הסקין החדש. אז הדבר השני שאני רוצה לדבר איתכם היום הוא על מפה חדשה שיוצאת למוד של שואודאון חברים. המפה נראית מאוד מוזרה, לא אגיד שאני אוהב אותה כי יהיה פה קשה לשחק עם בול או עם אל פרימו, והמפה מתאימה יותר לברולרס עם טווח ארוך, אבל לי אין בעיה לשחק עם מפות חדשות כי זו אומר אסטרטגיות חדשות והזדמנות להתחבר לדמויות אחרות. אז כן חברים, ולבסוף ארצה לדבר על 4 ברולרים שהודלפו, כן 4 חברים. כרגע אין תמונות שלהם, אך יש מידע עליהם. לראשון קוראים אוברבורד, ובדסקריפשן שלו כתוב בחור מגניב שיכול לרחף מעל מים עם האוברבורד שלו. כן, תרגום מאנגלית, לא יודע מה איתכם חברים, אני מתרגש בשבילו כי הוא נשמע ממש טוב ובמיוחד לשואודאון. אז לאטק שלו קוראים סאב משינגן, פשוט כמו בפורטנייט, רובה קטן שיורה מהר חברים. הסופר שלו היא פצצה ענקית שעושה טונות של דמג', והסטאר פאוור הוא כאשר האוברבורד מגיע לאמו מקסימלי, הוא זז הרבה יותר מהר חברים. אוקיי, אז לברולר השני קוראים אנימל. רק אומר חברים שהשם שלו ושהשם של אוברבורד כנראה השתנו. וכתוב על אנימל שיכול להגן על הקבוצה ולקחת המון דמג'. כנראה טנק עם הרבה חיים שיהיה דוב או משהו. לאטק שלו קוראים קלוז, שבעברית אומר תפרים, הוא בעצם פשוט יפגע עם התפרים שלו באויבים כמה פעמים ברצף. הסופר שלו מעניקה לו חסינות מדמג' של 50% למשך 5 שניות חברים, שזה נשמע ממש חזק. ולבסוף הסטאר פאוור שלו הוא שכאשר הוא בשיחים החיים שלו עולים ב-300 חיים כל שנייה חברים, שזה נשמע ממש חזק וכנראה ישתנה ולא ייכנס למשחק חברים, אז לא להתרגש יותר מדי. לברולר שלי קוראים קאצ'ר, שבעברית אפסן, שעליו כתוב שהוא יכול למשוך אנשים, כנראה סנייפר. לאטק קוראים גאנקס, הוא פשוט יורה ירייה שאם היא לא פוגעת היא מתפרקת לכמה חלקים שנותנים קצת דמג'. הסופר מושך את אנשים, שזה נשמע ממש טוב בדו שואודאון עם בולו עם אל פרימו שפוגעים מקרוב. והסופר פאוור שלו נותן לו יכולת לקפוץ מעל קירות רק עם ירייה אחת, כלומר הוא עומד מול קיר ויורה לכיוון האחר וזה משגר אותו מעל הקיר. אוקיי חברים, מקווה שנהנתם ואני רואה אתכם בסרטון הבא, אז יאללה ביי.